פה זה המפסיקי גבול שלנו, ברגע שהשער נוגע באחד מהם, עליהם דיברנו, מנוע שהרכבנו מאחורה, וזה הדיודות שלנו שקולטות אם בן אדם עובר או לא. אז נגיד הוא מגיע בן אדם. שוב, בעיה נוספת שהייתה לנו בגלל הבדיקה שהיה הפרש נפילת מתחים התחלתי, למשל כשמהתחלה נתנו 5 וולט VCC וביצענו מדידת מתח, אז ישר ראינו נפילה של לפחות 0.6 וולט. ניסינו להתגבר על הבעיה הזאת או על ידי החלפת דרייבר, זה לא עזר, או על ידי פשוט להגביר מתח כניסה יותר גדול. כמובן שראינו ככל שמתח כניסה, אותו VCC טיפה יותר גדול, הזמן השעיה, למשל כמו שאתם רואים פה כשחיישן תנועה מזהה בן אדם, אתם רואים לפחות לוקח לו איזה 5 שניות עד שהוא מתחיל להסתובב, וזאת בעצם בעיה נוספת שלקחנו, אבל ניסינו לפתור את זה עם ידי הגברת מתח. בואו ננסה את זה גם אולי לייב. נכון לעכשיו זה 6.5, אם נעלה את זה ל7.5, בואו נראה, אם עכשיו נהיה זמן השעיה, הוא עדיין קצת עם זמן השעיה, למרות שהזמן השעיה מתקצר כשאנחנו מעלים את המתח. עכשיו מדמים סיטואציה. בזמן סגירה שוב פעם, אני עושה אם בזמן סגירה עובר מישהו. אם בזמן סגירה, אוקיי, אז נעשה את זה עכשיו. בוא נראה. לא, זה יגיע עד הסוף, יתחיל להיסגר? לא, אז לא נותנים להיסגר עד הסוף, אוקיי. אז זה נסגר. אוקיי, ולהפך, אז הנה, עכשיו זה יגיע לסוף. עכשיו שוב פעם מזהה, עוצר, ונתקע.